אנחנו עדיין בענייני אוסטרליה. השגריר האוסטרלי זומה למשרד החוץ. החלטה אומללה, ישראל תשקול צעדים, זו הכותרת כרגע בוויינט. בישראל הופתעו מהודעת אוסטרליה על ביטול ההכרה במערב ירושלים כבירת ישראל, והשגריר ננזף. אנחנו שמחים לומר שלום לדוקטור יונתן פרימן, מומחה ליחסים בינלאומיים, האוניברסיטה העברית בירושלים. שלום. שלום רב. אם תוכל להסביר לנו, איך בכלל, מה היה הטריגר להחלטה כזאת? מה, למה? למה עכשיו? למה הם החליטו דבר כזה? מה הם רוצים להשיג? קודם כל, הטריגר היה שמי שנמצא כרגע בשלטון, הלייבור, שהם גם רצו על פלטפורמה בזמנו, בבחירות האחרונות, שהם רוצים להיות יותר אובייקטיביים בהקשר של הסכסוך הישראלי-פלסטיני. הם אמרו שההחזה הזאת או ההכרה הזו זה משהו פוגע בתהליך השלום. אז זה דבר ראשון. וגם בזמנו שהאוסטרלים קיעו במערב העיר, הם אפילו אמרו שהם עשו את זה מסיבות פוליטיות, לנסות לגייס תמיכה של הקהילה היהודית, שהיא גם מאוד משמעותית באוסטרליה. אז אכן נראה שיש פה איזה רצון למרכז או לחזור למדיניות הקיימת של אוסטרליה מעבר. הקהילה היהודית באוסטרליה נוטה שמאלה או ימינה? בוא נגיד ככה, בהקשר של המדיניות הזאת של ישראל, היא מאוד אהבה את ההכרזה הזאת של סקוט מוריסון בזמנו, לפני כמה שנים. היסטורית הם יותר נוטים שמאלה, אבל בהקשר הזה של מדיניות החוץ היה פה רצון אולי לגייס התמיכה שלהם יותר ימינה. אז כרגע יש עכשיו הרבה ביקורת מצד הקהילה היהודית, גם אפילו שהם גילו שאף אחד לא ידע על זה. אפילו השגריר האוסטרלי שעכשיו ננזף, לפי הדיווחים, הוא אפילו לא ידע שהממשלה שלו בקנברה עכשיו הולכת לעשות את המהלך הזה. מוזר. יכול להיות שזו שאלה טיפה מהותית, אבל אין פה איזה, ואני לא יודע כמה זה נכנס למטריה של אוסטרליה כאוסטרליה, אבל בסוף כשהם הכירו במערב ירושלים דווקא, איפשהו יש פה הכרה בחלוקת ירושלים, כשאתה מכיר דווקא במערב העיר כבירת ישראל. לא יכול להיות שיש פה מבחינתם איזושהי חזרה אחורה, כלומר... אני חושב שהם ניסו להיות מאוד מדויקים. גם עכשיו, או אף הפי שהם הכריזו את זה לפני כמה שנים, לא הקימו שם שגרירות. הם פתחו שם איזה נציגות כלשהי, אבל השגרירות עדיין רשמית הייתה בתל אביב, והיה פה איזו אמירה שבהמשך הם יעבירו את כל השגרירות לבירה. אבל אם חושבים על זה, גם בהקשר של ארצות הברית, שהם עם טראמפ, הם הכריזו על ירושלים מבירת ישראל, אם תשאל את האמריקאים, תראו לי מפה, איפה הגבולות, מה אתם מתכוונים שאתם אומרים ירושלים בירת ישראל, הם לא יביאו לכם מפה, הם לא יביאו לנו מפה. אז הם רוצים להיות יותר מדויקים כדי גם אולי לשקף את זה שהם עדיין תומכים בחלוקת העיר בעתיד. זה סוגיה שהיא מעסיקה מאוד את האוסטרלים, הסכסוך הישראלי-פלסטיני? אני חושב לנוכח המציאות שיש שם גם קהילה יהודית משמעותית, יש גם הרבה ישראלים שחיים באוסטרליה, אחת המדינות עם קהילה שדי גדלה עם השנים, לנוכח גם המדיניות של ההגירה שדי יותר פתוחה בהשוואה לעוד מדינות, אבל יש להם בעיות אחרות. זה לא הדבר שהכי מעסיק אותם. יש עכשיו את העניין של הסכסוך עם סין, יש את העניין של... שמה בוא תפרט לנו מעט, הסכסוך של סין עם מי? עם אוסטרליה, okay, שבין היתר, כן, בשנים האחרונות, לנוכח גם האשמות של אוסטרליה נגד סין, גם בהקשר לקורונה, גם בהקשר לאיום הצבאי על אוסטרליה, גם הרצון של ארצות הברית. איום של סין צבאי על אוסטרליה? אני פותח מפה עכשיו. כן, יש איום גובר בים הדרומי הסיני. הם לא היו אמורים להיות מדינה יבשת כזאת מנותקת שאין עליה שום איום? וואו. דברים חדשים לגמרי. איום ענק, וגם בשנים האחרונות האמריקנים כבר מציבים אלפי חיילים באוסטרליה, ורצון גם למחור משקים מתקדמים. יש פה איום גובר. אוי ואבוי. אז מה הם מתעסקים? גם אני אגיד לך מה, זה נגיד הפוך מההיגיון של טראמפ. טראמפ, כשלצורך העניין אני מקבל את הטענה שהוא רצה לחזק את נתניהו, הוא נתן לו מתנות, ופה כביכול יש שלטון שמעוניין בשתי מדינות, והאוסטרלים דווקא מענישים אותו לפני בחירות. כמה הם נכנסים בכלל לשיקולים האלה? אני חושב ששוב, גם הם אחרי בחירות. הבחירות היו במאי, לא עד כדי כך מזמן. גם הם הבטיחו דברים,
הם גם רוצים להמשיך לשלוט, לחזק את ה את ההבטחות שהם כביכול מקיימים. אבל שוב, מה שצריך ממש לזכור זה שאמריקה זה אמריקה, היא מסוגלת לקבל החלטות יותר עצמאיות, יותר ייחודיות להוויה האמריקאית, אבל אוסטרליה היא מדינה שיותר עם אוריינטציה, אפשר להגיד, אירופאית. אגב, הם באירוויזיון, הם באירוויזיון. גם אירוויזיון, גם המלך שלהם זה אותו מלך של אנגליה, הם חלק מהקהילה הזאת. ה-Commonwealth. כן, קומנוולת, חלק מהקהילה הזאת של מדינות תחת המלוכה הזו. אז יותר קשה להם גם לעשות זאת, אבל צריך גם לזכור שיש לנו קשרים מאוד חשובים איתם, אפילו עם כל הנזיפה וכל הדברים, קשרי מסחר מאוד גדולים עם אוסטרליה, גם מכירת נשק. נשק שלנו להם? דולר אפילו. וואלה. כן, הרבה הרבה קשרים. אגב, יש גם, אולי זה טיפה פיקנטריה, אבל יש קשר של אוסטרליה לירושלים, לא? אני חושב שבמלחמת העולם הראשונה הם שלחו לפה ממש חיילים. יש בית קברות כן, אוסטרלי בארץ אופי? יש בית קברות, נראה לי, כן, גם בירושלים, גם בבאר שבע, יש יחידות של אוסטרליה, ניו זילנד, האנזק, שפעלו פה בזמן מלחמת העולם הראשונה, אז יש להם אפילו קשר היסטורי למקום. אז אני לא חושב שההחלטה הזאת תפגע בקשרים בינינו. צריך לראות גם מי יבחר פה בישראל לאחר מכן, אולי יהיה פה איזה שינוי, אבל בגדול היחסים ימשיכו כסדרה מדעתי. בסדר גמור? טוב, אני הייתי בטוח שהם ניטרלים כאלה, שלא אכפת להם משום דבר, אין להם שום איום, ואתה יודע, זה סתם קנגרו וים. לא, בגלל האנגלית אני... אני נורא עכשיו שלמדתי על הקטע עם סין ואוסטרליה, אני חשבתי שהסינים מתרכזים באסיה. שם שם לא מציקים ל... אבל לא. וואי, וואי, וואי. טוב, גם על זה אנחנו נדבר בשעה הבאה. אוקיי, טוב, תודה לך על השיחה הזו, דוקטור יונתן פרימן, מומחה ליחסים בינלאומיים, האוניברסיטה העברית ירושלים. תודה רבה.